איזה מין שם זה בשביל פרשה, חיי שרה? אם הייתי רואה ספר שהכותרת שלו חיי שרה, הייתי משוכנע שהספר הולך לדבר על החיים של שרה. ומה הפרשה הנקראת חיי שרה מלמדת אותי? ששרה מתה. מספרים לי על מותה, איך היא נקברה. הדבר הזה מוזר, אלא אם כן נבין שהמסורת התכוונה לומר, כשהיא קראה לפרשה בשם הזה, שהחיים האמיתיים של שרה מתחילים דווקא עם מותה. הדבר הזה רמוז בייחודיות של השפה העברית, שאומרת, ויהיו חיי שרה כך וכך שנים, שני חיי שרה. אפשר להבין מה זה שני השנים של החיים של שרה, או שני, במובן של המספר שניים, שני חיי שרה, יש שניים חיים של שרה, לפני מותה ואחרי מותה. מה כל כך משמעותי שאחרי מותה היא זוכה לחיים? פשוט מאוד, משום שהיא זוכה לחיי העולם הבא, אבל יותר לעומק. בזכות זה ששרה מתה, היא זקוקה עכשיו לקבורה. וכדי להיקבר, אברהם אבינו חייב לקנות נחלה בארץ ישראל. ברגע שהוא קונה נחלה בארץ ישראל, הוא מכה שורשים בארץ. כיוון שהוא מכה שורשים, הוא מתחיל לממש את הברית שהקדוש ברוך הוא קרת אמו ועם זרעו, לתת לו את ארץ כנען. מכאן ואילך מתחילים החיים הלאומיים. תמיד שואלים, האם היה צריך להתחיל את החיים שלנו על ידי קניית קבר, או קניית פרדס, או שדה. בפרדס או בשדה יש שם חיים. אלא שיש הבדל. אם מדובר בשדה או בפרדס, הזכות להשתמש במקום זה אם אני מאבד אותו. זה בעצם זכות על תנאי. לעומת זה, המקום שבו קבורים אבותינו, הוא מקום שבו לא דורשים מיושב הקבר לעשות דבר. ברגע שהוא לא צריך לעשות דבר, אנחנו מכאן מבינים שזה נחלה נצחית. הקשר שלנו עם מערת המכפלה, המקום שבו קבורים האבות, הוא זה שנותן לנו קשר של חיים שלמים עם כל מלוא רוחב ארצנו.